חדשות ספורט, יום שלישי, 12 בדצמבר. אתמול הייתה הגרלת שמינית גמר ליגת האלופות. ריאל מדריד תשחק מול פריס סן ז'רמן. צ'לסי מול ברצלונה. באזל מול מנצ'סטר סיטי. פורטו מול ליברפול. סביליה מול מנצ'סטר יונייטד. דונצק מול רומא. יובנטוס מול טוטנהאם. בירי מינכן מול בשקטש. כדורגל. שיר צדק הושעה לשמונה חודשים מהשעיה התחילה בתאריך 19 באוקטובר. זאת אומרת הוא יוכל לחזור לפעילות בתחילת הקיץ. כדורגל, רוב מס צפוי לאמן את קבוצת מכבי חיפה במשחקה הקרוב מול בני יהודה. כדורגל, אתמול בליגה העל נפרדו מכבי פתח תקווה ומכבי תל אביב בשוויון 0-0. כדורגל, משחקי הליגה השנייה בישראל, הליגה הלאומית שהיו אתמול. הפועל כפר סבא ניצחה 1-0 את מרמורק. עירוני נשר הפסידה 0-2 להפועל רמת גן. הפועל עפולה ניצחה 1-0 את ראשון לציון. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה מכבי אשדוד 82-80 את הפועל תל אביב. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו עירוני נהריה מול מכבי תל אביב. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.